טוב חבר'ה, אני מצלם לכם פה וידאו בשביל שתוכלו להבין ולראות איך הבאגים קורים. דבר ראשון, אתם יכולים לראות שה-URL שיש כאן על הטלפון זה ה-URL הכי עדכני, מדובר באייפון 6, אני גולש בספארי, ובואו אני אראה לכם חלק מהבאגים. אז אתם רואים שבעצם יש כאן את המערכת, עלה העמוד, בואו אני אמלא פה נניח סתם מטרת הלוואה, אתם רואים שפה זה נהיה באמת ירוק. עכשיו כאן אני אכתוב כמה מילים כאילו לקידום הבקשה. דבר ראשון אתם יכולים לראות שפתאום ההמשך הוא נהיה ירוק. אפילו שעדיין לא בחרתי מידע מקדים בנק ומידע מקדים סניף, או מיליתי תקופה, או מיליתי יום תשלום. בעצם זה ירוק. עכשיו לדבר הנוסף, אני לוחץ על המשך. כמו שאתם רואים, כאילו לא קורה כלום, זה לא ברור מה בדיוק קורה. לחצתי כמה פעמים, נהיה פה X. מגניב. כבר טוב, נהיו X'ים, מגניב. אני לוחץ עכשיו על אחד ה-X'ים. וזה כותב לי את הארור, מצוין, אני סוגר את הארור, שימו לב מה קורה. העמוד עולה שוב, כשכל הדברים שמיליתי בעצם ריקים. אז הנה, שוב, שחזור הבא גם באמצעות וידאו. אני מאוד אשמח אם מישהו יוכל להסתכל על זה ולסדר את זה. כי אנחנו ממש ממהרים, החבר'ה פה מחכים שיתחיל פיתוח, וזה קצת בעייתי. תודה רבה.